חפיסת קלפים. אוקיי, יש לי קלפים מכבי תל אביב. לא, מכבי פתח תקווה, טוב. בפתח תקווה. יש. ויש גם קלפים של דור מלול, שהוא קפטן, ממש טוב. אוהב אותו, נלחמתי עליו. יש כאן קלף, זה כאילו, אני הפסדתי מלא, אז זה הקלפים מהחפיסה שעברה, עכשיו עוד שנפתח את ויש כאן קלפים חדשים, כי כמובן קניתי, אז יש פאזל ממש נדיר, זה נראה לי שווה כאילו 10 קלפים, זה קבוצה מנצחת בתל אביב, יא בייבי. עכשיו, זה גוטסווי דוניו, שחקן ממש פה, הפועל חדרה, ממש טוב. הנה איתן טיבי, ויש גם מכבי חיפה ממש טובים, עבדולאי סק, הנה רואים פה גם ממש טוב. ויש שחקן שזה איסוף סיסוקו, שזה השחקן המנצח, לא יודע, השחקן לא מכיר אותו כל כך, זה קלף נדיר, שחקן טוב, מקבוצה טובה. הקבוצה הטובה היא בתל אביב. טוב. אז זה הקלפים, סתם הקלפי הנדירים, חוץ מזה, עוף מכאן. אז זה רוב הקלפי הנדירים, של הקפטנים, כל השחקנים המיוחדים, שחקן ויקטור, כל זה. אוקיי, בגלל שיש כאן איכשהו 50 קלפים, אז לא נפתח את כולם היום, אז נחלק, זה היה הדברים שהיום, נכון, אני אעשה כל זה, שמח, ביי.